הפרדוקס הוא באמת שאותם 21 פליטים מסכנים הגיעו אחרי שצה"ל התגאה שבחודש אוגוסט האחרון מספר הפליטים שהסתננו לישראל ירד ב-90% בעקבות הגדר. כלומר, כן הגדר מצליחה לעצור את זרם האריתראים והסודנים, אבל כאמור, יש לנו אולי איזה כאב ראש חדש של באמת להגיע לגדר, ואז כמובן חיילים מחויבים לתת להם מים, נתנו להם שם יריעת ניילון כזו להיות מתחתיה בשמש הקופחת. כן, אנחנו רואים אותה. אנחנו רואים אותה, אבל אגב, צה"ל מאוד לא רצה שהתמונות האלה יצאו. כלומר, יש שם צו אלוף שסגר את האזור. צלמנו האמיץ בדרום, דניאל חג'בי, ניהל שם מרדפי חתול ועכבר דרך כל מיני דיונות כדי לצלם. יש לנו 20 שניות. 20 שניות של הפליטים המסכנים האלה שצילמנו אותם שלשום. צה"ל מאוד לא רצה שזה יצא. מה הערכה בצה"ל הריאלית למצב שהם באמת חוזרים? נגיד שהם חוזרים לסיני, מה המצרים עושים להם? אלוהים גדול. יש הערכה? יש תקדימים בעבר שחוזרים מה קרה? ראינו בשישה ימים האחרונים שהמצרים מתרחקים מלהתעסק איתם. כלומר, למרות שהם קרובים מאוד לעמדה מצרית ועד רמה של קשר עין, המצרים אמרו זה כאב הראש של הישראלים, הם הגיעו לשטח ישראל ולגדר הישראלית שהישראלים ישברו עליהם את הראש. וכאמור, צה"ל נתן להם מים ואותה עיריית ניילון וגם אוכל. מצד שני, לא נתן לרופאים לזכויות אדם ולעוד ארגונים לגשת אליהם, מתוך רצון אולי באמת לשמור על איזושהי חתימה נמוכה של הסיפור הקשה הזה. ונדמה לי שכולנו צריכים לשאול את עצמנו מה הלאה, כי תחליפו את צבע העור של הפליטים האלה, ותוסיפו להם מספר, ותקבלו את סבתא שלי לפני 60 שנה. לא, זה השוואה, כן, כן, אבישי. אבל בשביל מה? גם את זה צריך לזכור. תקשיב, לא. ואני לא בעד שייכנסו, אבל גם את זה צריך לזכור. תקשיב, בדוגמאות ההיסטוריות, זו לא דוגמה טובה ללכת לשואה. אתה יכול ללכת סתם להיסטוריה.